אוקיי. אז מה קורה איתכם, חבר'ה? אני אסביר לכם היום איך בעצם אנחנו מעדכנים קטגוריה במאמר. אז הקטגוריה כרגע, המאמר שאנחנו מחפשים הוא מאמר ספציפי שאני מחפש כרגע. הנה המאמר, לימוד אנגלית לילדים. אני לוחץ על המאמר. אוקיי, זה המאמר שלכם בעצם. עושה לו שינוי קטגוריה. נותן לו כמה שניות להיטען לקטגוריות. בוחר את הקטגוריה שבעצם מתאימה לנושא של המאמר. לצורך העניין, פה אנחנו נשים מה שקשור למשרות, לחינוך, אומר לו שמירה, הוא מעדכן את הקטגוריה, שמירת שינויים, וסוגר את החלון. שימו לב, צריך לתת לזה מספר דקות להתעדכן, זה לא מתעדכן תוך שנייה, ייקח לו משהו כמו 10 דקות בעצם, אחרי 10 דקות בערך, הקטגוריה תשתנה. לעוד שאלות כמובן שאני זמין בשבילכם. יום טוב.